מדברים פרשה בקול היהודי, פרשת נוח. שלום הרב יוסי. שלום, אפשר לומר גם חודש טוב, נכנסנו בדיוק לחודש חשבן, מר חשבן. חודש טוב לכל המאזינים. בחירות טובות. בעזרת השם. ואנחנו אחרי החגים מתחילים מבראשית ונכנסים כבר לנוח. לנוח. קצת קשה, אבל בסוף יש אברהם. האור בקצה המנהרה. אז על מה הנושאים שלנו בפרשה נעבור ככה? כן, נשתדל לעבור עליה. יש לנו, מתחיל בדור המבול ומסתיים בדור הפלגה. מגדל בבל, באמצע כל המבול, החורבן. כן, 10 דורות בעצם שמנוח ועד אברהם. מאדם ועד... כן, מה קורה עם נוח, לפני המבול, אחרי המבול. צדיק, תמים. לגנאי, לשבח. נוח ואברהם, כן. האזנה נעימה. תולדות נוח, שבעצם כבר בפרשת בראשית, בסיומה. נכון. ונוח מצחן. נוח מצחן, כבר ראינו את זה. כן, כן, מזכיר לנו גם את חודש חשבן, שהאותיות שלו זה ח' ונון, באמצע שין וב. אז עכשיו, התולדות של נוח, קודם כל, מה זה התולדות שלו? כן, אז רש"י אומר, זה... מעשיהם של צדיקים. כן, תולדותיהם זה מעשיהם של צדיקים. כאילו, מה אתה עושה בעולם? זה התולדות שלך. נכון, אז מתחיל מההתחלה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. הפעם הראשונה נדמה לי שיש בתורה התואר הזה, צדיק. Mm-hmm. זה תואר חשוב מאוד. ויש לנו כאן את שני הפירושים הידועים בדורותיו, רש"י מביא שני פירושים. האם זה דורשים לשבח או לגנאי? לשבח, זה אומר, אפילו בדורות שלו, בכל זאת הוא לא הושפע והוא היה צדיק, ולגנאי זה אומר שאם הוא היה, יחסית לדור שלו הוא היה בסדר, אבל אם הוא היה בדור של אברהם, לא היה... הוא לא היה נחשב לכלום. תמיד שואלים למה לדרוש לגנאי, אם אפשר לדרוש... לא רק אם אפשר, אם התורה אומרת על מישהו שהוא צדיק... אז פתאום לפרש את זה ככה. אז פה הרבי מלובביץ' אומר שמנוח אנחנו צריכים ללמוד, שאתה יכול להיות צדיק. אז זה בא להגיד שגם, עכשיו בן אדם אומר, טוב, בסדר, זה נוח, נוח הוא צדיק, אז נוח הוא יכול להינצל מהמבול, עוד רגע נראה מה המשמעויות של המבול. אבל אני, מה אני יכול? אז אומרים, לא, תדע לך, נוח, זה לא חייב להיות מישהו גדול, יכול להיות מישהו שיחסית לצדיקים, הוא לא מי יודע מה. הוא יש בו גנאי. כן, יש בו גנאי, אני אקרא את זה בפנים. להשמיענו שכל אחד, גם אם אינו בדרגת צדיק, יכול להינצל ממי המבול הזה דונים, על ידי כניסה לתיבות התורה והתפילה, עוד רגע נראה שזה המשמעות של ההצלה בתוך התיבה. להינצל גם הצלה, הצלה רוחנית. אז למה רש"י מביא שיש דורשים, למרות התורה מידה שהוא צדיק, אבל דרשו אותו לגנאי כדי שתדע, זה שייך גם אליך, גם אתה יכול להינצל ממי המבול השוטפים אותנו פה. כן, עכשיו יש פה כמובן את ההשוואה לאברהם אבינו, שבהשוואה בכמה, שנוח פותח את הפרשה, אברהם סוגר את הפרשה. דרך אגב, אברהם נולד, אברהם ראה את נוח, לפי חשבון הדורות. אברהם, נוח מת כאשר אברהם היה בן נונחת שנים. זה סימן שאבן עזרא אומר. אברהם ראה את נוח במשך נוח שנים, אז יש לנו חפיפה ביניהם, והתורה בפירוש ככה משווה ביניהם. אז נוח איש צדיק תמים היה. על אברהם לא כתוב כל כך צדיק. אז אומרים בספרים, אברהם הוא לא צדיק, הוא חסיד. חסיד, חסיד זה מעבר לצדיק. אבל תמים כן, יתהלך לפני אחר כך. יתהלך לפני ויהיה תמים. שבוע הבא. ונוח יש צדיק תמים. אז קודם כל, על נוח כתוב, את האלוקים יתהלך, אז רש"י אומר שהוא צריך סעד, הוא צריך עזרה. כן. אברהם יתהלך לפני בכוח עצמך, הוא הולך מעצמו. אבל לכאורה, אם אברהם היה חפיפה עם נוח, ונוח הכיר את הקדוש ברוך הוא, והיה נביא, דיבר, שמע, אז היה יכול כאילו לשמוע ממנו אברהם, למה עד שציץ עליו בעל אווירה, כאילו התהליך החיפוש של אברהם הוא בעצמו, הוא לא היה דרך נוח. כאילו התורה לא מתארת לנו מפגש ביניהם. למרות שיש במדרש כתוב שאליעזר עבד אברהם פוגש את שם, הוא מתאר לו מה היה בטבע, כל מיני דברים כאלה. כן, ראיתי משהו יפה בשם ישמואל על ההבדל בין נוח לאברהם. הוא אומר ככה, אברהם, כתוב שאברהם, יצחק ויעקב, הם כנגד שלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. וראש חודש זה דוד המלך,
יש גם יוסף. נכון. אבל בזוהר כתוב שנוח הוא בחינת שבת. מה זה נוח? שבת מנוחה. נייחה. יש נייחה. זאת אומרת, למרות שיש פה את כל הטרדות, כל המבול, המבול זה כמו, כתוב בספרים שזה כמו הטרדות של העולם הזה. וכמו שאנחנו שרים, יונה מצא בו מנוח. כן, יונה מצא בו מנוח, נכון, פיוט של, של רבי יהודה לוי, שלוקח את זה לעניין שבת, כי יש לנו כאן את השבעה, שבעה ימים, ביום השביעי, כן. היונה חוזרת וכו', ואחרי זה לא חוזרת, שבעה ימים. אז אם כן, יש לנו, שנוח הוא בעצמו בחינת שבת, כך כתוב, שבת מנוחה. אז הוא אומר, רגע, מה היחס בין, בין שבת לבין ימים טובים, לבין הרגלים? היחס הוא ששבת, הקדוש ברוך הוא עושה. אז אנחנו לא צריכים, גם אם אנחנו לא עושים שום דבר, שבת קבועה וקיימת, קביעה וקיימה, לעומת הרגלים, שישראל, החגים שישראל עושים. קדשינו על, לזמן. על, על, אצל, אצל אברהם אבינו, הוא צריך להתאמץ והיה תמים. הוא צריך לעבוד שלי כדי להיות תמים. כל הזמן הוא הולך לך, כמו שאנחנו נגיע בעזרת השם. נוח הוא נח. נוח, ככה הוא, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, הוא נשאר זורם, וזה לשבחו הגדול, שהוא זורם עם הצדקות שהוא נולד בה, עשה אלוקים את האדם ישר, נוח נשאר ישר, אבל, אז לכן זה כמו שבת, אז זה, יש בזה משהו שהוא מעל, שהוא, שבת יש לה קדושה יותר, אפילו יותר גדולה מימים טובים, אבל נכון, אז נוח מבחינה, מבחינת האיכות הוא כמו שבת, אבל העוצמה של זה, אז העוצמה של האבות היא יותר גדולה. למרות שכאילו, צריך להבין את זה, הוא כן בנה תיבה והיה אקטיבי. נכון. אבל בציווי של השם, פחות כאילו ביוזמה, או לא יודע. נכון, אז גם כתוב שהוא כן מנסה להחזיר את דורו בתשובה, אבל יש עליו ביקורת בספר הזוהר, שהוא לא מתפלל עליהם, לא כמו אברהם ולא כמו משה. דרך אגב, חזל אומרים שמשה רמוז בפרשה, לפחות במקום אחד, איפה משה מן התורה מניין, איפה משה רבנו רמוז לפני שהוא נולד, כתוב, בשגם הוא בשר. כן, והיום ה-120 שנה. בשגם, בגימטריה, בפרשה הקודמת, נכון? כן, בראשית. בשגם, בגימטריה, משה. גם כתוב בספרים, משה כתוב, מן המים משיתיו. משה הוא מגיע מאותם מים של מי המבול. המים. עכשיו, משה אומר על עצמו, במסירות נפש שלו למען עם ישראל, מכני נא מספרך אשר כתבת. כתוב שמכני, נכון, לרומז לזה, וגם מכני אותיות מי נוח, כי מי נוח זאת לי, נדמה לי זה הפטרה. אז אז משה רבנו יש לו מסירות נפש גמורה לגמרי על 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 העולם על עם ישראל וגם אברהם הוא כל הזמן מתווכח עם הקדוש ברוך הוא בסדום ונוח הוא בסך הכל מקבל הוא צדיק אז הקדוש ברוך הוא אמר שצריך להחריב את העולם הוא מחריב את העולם בונה תיבה והוא לא מצליח להגן על דורו בסופו של דבר הוא משאיר את הקיום האנושי שזה המון וכולנו כל העולם נחשבים היום בני נוח. כן. נכון, בני נוח. לפחות הגויים נקראים בני נוח. אנחנו כבר בני אברהם, אבל הגויים נקראים בני נוח, על שמו של נוח כמובן. איש צדיק תמים היה בדורותיו. טוב, אם אנחנו ממשיכים, אז יש לנו את התולדות שלו, שם חם ויפת, ואז את ההכנות בעצם למבול. הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, שקץ כל בשר בא לפניים, עלה הארץ חמס, רש"י מביא שהגזר דינם התחתם לא נחתם, אלא על הגזל. מעניין, יש פה כמה דברים, עבודה זרה לפי חז"ל, עריות. גילוי עריות שזה די מפורש, השחית כל בשר את דרכו, זה עניין של גילוי עריות, של ערבוב אנדרלמוסיה וגזל, זה בעצם, זה מאוד דומה. זה ציים מהגבולות. כן, כאילו כל אחד עושה מה שבא לו, כמו תוהו כזה, זה עולם של תוהו ובוהו, אז כל אחד יש תיאורים במדרש שגוזלים אחד לשני בצחוק כאילו, בא איזה מישהו מביא איזה עגלה של דברים לשוק, כל אחד לוקח משהו קטן, רק לקחתי משהו קטן, טעמו, וככה גזלו וגוזלים כל אחד את האישה של חברו, אין שום דבר של... שזה גזל עם עריות מתערבב. כן, כן, מזכיר דרך אגב, הבגץ במדינה, כל הזמן יש את הפסיקות של הבגץ. בעד ניוף. כן, שבעצם מכשיר, הופך את ניוף לדבר שהוא לגיטימי, חס ושלום. זה אנדרלמוסיה, בלשון חזל, זה הערבוב הזה, שהכל מתערבב והכל, אין שום קנה מידה, כאילו מוסרי, שהולכים לפי, ואישה ישר בעיניו יעשה, וכל אחד חוטף. ואז רש"י כאילו מביא, כל מקום שאתה מוצא זנות, ועבודה זרה, אנדרלמוסיה באה לו עליו, הורגת טובים ורעים. זה עושה שכל אחד יוצא מהגבול שלו, ומתחיל הכל להתשתש. כן, ועד כדי להציל את נוח, הוא חייב לעשות תיבה, חייב לבנות. עכשיו, התיבה זה כמו לבנות עולם חדש, בעצם. ואז בעצם בראשון יש לנו כלל, שראשון של הפרשה הוא קצת מידת החסד. מה החסד פה? החסד זה שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה.
כל ראשון אומר לו, תבנה תיבה, הולכת להיות מכה. כמו להכין... שמענו על המכה, כבר שמענו בסוף הפרשה הקודמת, שהמצב לא טוב. כי ניחמתי, כי עשיתי. כן. אז עכשיו יש רפואה למכה. רפואה לבנות... כמו שמורה. כן, זה שמורת טבע. זה שמורת טבע מדהימה, שבה חיים בשלום כל... זאב עם כבש. כן, זאב עם כבש, וגר זאב עם כבש. זה כתוב שזה משהו... תיבת נוח היא בעצם משהו עתידי כזה. והיא גם מזכירה את בניין המקדש. יש פה איזה משהו כזה, מבנה, גם מיקרו-קוסמוס כזה, כאילו עכשיו כל העולם פה, זאת אומרת, שאר העולם הוא... גרעין של החיות. חוזר לתור ובוא, ופה יש גרעין של חיים, שתחת ידו של הקדוש ברוך הוא, אז בעצם יש פה הרבה, הרבה מידת החסד. יש פה גם את התיאור של מידות הטבע, לכן זה מזכיר את המשכן והמקדש. כן, קרשים, כן. אמה. כן. כן, כבר ראינו לדעתי בפעם שעברה, הזכרנו את הדרשה המפורסמת של הבעל שם טוב, שטבע זה בעצם פירושה גם מילה. נכון. זאת אומרת ש... מילות התפילה. כן, יש תפילה ויש גם תורה, בעיקר זה מילות התפילה. אז כאשר יש מבול בחוץ, אז, או גם מבול פנימי, כאילו בן אדם, יש לו מבול של מחשבות כתוב. מהטרדות, כן, טרדות כתוב בספרי החסידות. מים שוטפים. כן, הבן אדם, כל הזמן שוטפים אותו כל מיני מים. ומבקשים להציף אותו, להטביע אותו. להטביע אותו, אז אומרים לו, יש לך מקום שמור, שמורת טבע, תיכנס אליו, להיכנס לתפילה. זה משהו מאוד מאוד עמוק שחושבים על זה, איך אני מתייחס לתפילה? אני לא מעביר את התפילה, אני עכשיו עוצר, ומכניס את עצמי למילים של התשע. בוא אל התבע, וסגור השם בעדו, והוא עכשיו בפנים, ואז... כן, תפנה את המחשבות, תחשוב, אני עכשיו נמצא בעולם אחר, בעולם של תפילה. אתה נמצא בתוך המילה, והמילה לוקחת אותך למעלה, הרי התבע עולה למעלה. מה שאדמור הזקן מסביר משהו מדהים, שהוא אומר שבסופו של דבר, התבע היא עולה, בזכות מה היא עולה? בזכות המים האלה, המים האלה שזה הטרדות שמציפות אותנו, זה מרים. הם בסוף, אם אתה מנצל אותם, אתה אומר, כן, אני נמצא בהמון המון טרדות. אתה נכנס, וסוגר. אדם אומר, כן, אני טרוד בעבודה כל הזמן, וואטסאפים ומיילים וזה וזה, תבוא לפה, תבוא לשם. לא, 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 עכשיו אתה סוגר, ועכשיו תנצל נכנס. את ה... כן, תיכנס, ועכשיו אותם טרדות, הם עכשיו יגרמו לתפילה שלך להיות הרבה הרבה יותר משמעותית מאשר סתם ככה תפילה. מדהים. דווקא תפילה שבאה מתוך הטרדות האלה. אז זהו, אז זה מבול, וכאשר יש מבול, אז צריך להיכנס, שוב, מבול פרטי, מבול ציבורי. רציתי לקרוא פה איזה כמה משפטים שכתב הרב עדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. בסך הכל, הבעיה של המבול קיימת לא רק בזמנו של נוח. הקדוש ברוך הוא אמנם הבטיח שלא יהיה עוד מבול בעולם, אבל הוא לא הבטיח להימנע ממבולים אחרים. יש כל מיני מבולים. כמעט בכל דור יש מבול. בדור שלפנינו, בדור השואה, היה מבול של אש. יש דורות אחרים בהם המבול הוא לא מבול גשמי, אלא מבול רוחני. אז הוא אומר ככה, זה לשון מאוד מאוד חריפה. יכול להיות מבול שיורדים מים מהשמיים, יכול להיות מבול כמו שאנחנו נמצאים בו, שכל הביבים נפתחים. מלמטה. כן, ארובות השמיים נפתחות, כל מאה שופכים יורדים עלינו, גם מלמעלה מהאינטלקטואלים, וגם מלמטה מהמון העם. יש מין שיטפון כזה. לכן מתעורר צורך לעשות טבע. הוא אומר שטבע יש בה, כן, יש בה מעלה, ויש בה גם חיסרון, אם אתה חושב שרק את נפשך הצלת. אתה לא לצאת. אז זהו, יש מבול, מבול של בלבול, ושל, כמו שהוא אומר, יש גם מבול חיובי, כן, בספר הזוהר כתוב ש... בשנת 600 שנה לחיי נוח, זה רומז, לשנת 600 שנה לאלף החמישי. לא, האלף השישי. שישי, אלפים פלוס. כן, אלפים תף ריש. 1840 למניינם, נדמה לי, שאז ייפתחו שערי החוכמה. ואת לוקחים את זה עכשיו למקום חיובי. יפתחו ארובות השמיים, ייפתחו שערי החוכמה, שזה באמת יש התקדמות מדעית אדירה, וגם בתורה יש נחשפים הרבה הרבה הם ממדים פנימיים של התורה, בעצם גילוי החוכמה העליונה. שערי החוכמה. כן, וגם זה שיש פה את ארובות השמיים, ומים גם מלמעלה וגם מלמטה, זה גם מרמז על המפגש של החוכמה האנושית שבאה מלמטה. האור חוזר. עם החוכמה האלוקית שבאה מלמעלה, זה הרבה רמזים. טוב, בוא נתקדם. כל זה היה בראשון של הפרשה, שבעצם מכינים את התיבה. יש בה דרך אגב שלוש קומות, אז מסבירים שכל אחד יש לו, צריך לחשוב שיש לו שלוש קומות, קומה תחתונה של זבל, יש אצלך דברים שהם זבל. פסולת, דברים שאנחנו צריכים לנקות. תדע שזה פסולת, הקומה האמצעית
למדור אחיות. אחיות, כאילו זה כמו אחיות, הדברים שמותר לך לעשות, לא פסולת, מותר לך לעשות, אבל תיתן לזה את מקומו, דברי היתר שלך, ויש את החלק העליון שלך. זה האדם. זה החלק, כן, החלק האדם שבו, נכון? וגם מזכיר את החלוקה של עולמות ונשמות ואלוקות, של, שהבעל שם טוב אמר, שיש רבדים של המציאות, הרובד הפשוט של העולם, הרובד של הנשמות והרובד האלוקי. טוב, מה קורה בשני של הפרשה? זה מתחיל, כאילו. כן, העסק מתחיל. אחרי שעוברים, אחרי שנוח מכין, הוא לוקח את החיות, את הבהמות, ובשני, ראשון מסתיים, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים, זה העשייה של בניין הטבע. נוח הוא בנאי. כל בנאי הוא צריך לחשוב על נוח. הזכרנו בפעם הקודמת, נכון, את נעמה. שנעמה, אשתו של נוח, לפי חז"ל, נוח ונעים זה מאוד מאוד דומה. אז נעמה עם צאצאי קין, ששם הם היו הבנאים הראשונים, וכאן נוח הוא בנאי. בנאי פרויקט ארוך, יש לו 120 שנה. בית עץ. כן. נוח בונה בית עץ, הוא לא בונה בתי אבנים. לפעמים אתה רואה שדווקא בתי עץ, הם שורדים יותר מאשר ה... זה בית 300 אמה אורך. כן, זה משהו אדיר. ועדיין הרמב"ן אומר לפי אחד הפירושים, שעדיין היה צריך נס כדי להכניס את כולם, את כל הנציגי כל בעלי החיים. אז ככה, למה הוא בנה תיבה כזאת גדולה? אם ממילא צריך נס, אז או כדי להמעיט בנס, להכניס כמה שיותר בלבוש טבעי, או כדי שבאמת יראו את העיסוק שלו בטבע. פרסום מניסה. כן. טוב, מה קורה בשני? הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, בוא תיכנס לתיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, תיקח את הבהמות, יש בהמות טהורות, יש בהמות טמאות, בעצם המושגים האלה של טהור וטמא, להבדיל בין הטהור ובין הטמא, אנחנו ניפגש מהם, מה לטהור ומה לטמא, מאיפה אנחנו יודעים? בעצם, מה שרשי אומר, מכאן שנוח למד תורה. כן, זאת אומרת, המושגים של התורה הם קיימים כבר. הם קיימים כבר, אצל נוח יש כזה מושג של בהמת טהורה ובהמת טמאה, למה הוא צריך לקחת שבעה מהטהורים? כי זה רומז לו, מכאן הוא רומז שהוא צריך להקריב אותם, ומחכים עוד שבעה ימים שזה כבוד למתושלח. אם נעשה את החשבון, נראה הצדיק, שמתושלח נפטר בדיוק אז, מתושלח הצדיק, אז מחכים לו, והם נכנסים לבהמה, לטבע, אבל בהפרדה מגדרית. נוח, כן, ואשתו, כן, נוח, נוח ובניו לחוד, אשתו בטבע, כן, בטבע אסור לקיים יחסי אישות, וגם הבהמות, כי זה הקפאת מצב כזה. או שזה נגיד כמו שכתוב בעולם הבא. צמצום כאילו, כזה. כן. זה צמצום כזה, אז זה גם אולי כאילו כמו תשובת המשקל כזה על מה שהיה. העולם עומד מלכת. העולם עומד מלכת. אין עכשיו פרייה ורבייה, אין כלום. גם עונות, הימים, לילות. נכון, לפי הכל, חזל. הכל שנה הסטופ. שלמה שהיא בעצם לא נחשבת, סטופ, עוצר את הכל. ובשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 לחודש, לפי אחד הפירושים זה בעצם חשבן. חודש חשבן. מחלוקת עניים. מחלוקת האם זה... איך אנחנו סופרים כאן את החודשים, האם זה מניסן או מתשרי, כי בדרך כלל בתורה אנחנו רגילים שהחודשים הם מניסן, אבל זה אחרי יציאת מצרים. לפני כן, אז המניין, אפשר להגיד באופן פשוט, שהמניין הוא באמת מתשרי. אז בי"ז במרחשוון, זה עוד מעט, נבקעו כל מעיינות היום רבה, וארובות השמיים נפתחו, וגשם על הארץ, 40 יום ו-40 לילה. ראיתי, אבל לא הספקתי עוד לבדוק את זה, שהביטוי הזה 40 יום ו-40 לילה, הוא בגימטריה תשפ"ג, זה בשבילנו. מה זה 40 יום ו-40 לילה? גם אצל משה רבנו. זהו, זה מופיע בכמה מקומות. ורשי פה אומר שזה כנגד יצירת הוולד. יצירת הוולד. זאת אומרת, כתוב שאחרי 40 יום, הוולד, הוולד כן, מקבל את הצורה הראשונית שלו. אז, ויש לנו גם כמובן את משה רבנו, שכבר הזכרנו את משה, משה רבנו שכדי לקבל את התורה, 40 יום. 40 יום זה כדי לעשות את זה יצירה חדשה. אז צריך את זה 40 יום. 40 יום ברחם, 40 יום בהר סיני. אז השטף פה של הגשם, זה 40 יום, 40 לילה רצוף, זה המסה העיקרית של כל ה... כן. שאחרי זה נשאר המים שנה שלמה, זה כאילו... ויש גם את ה-40 שרומז לנו ל-40 שעה של מקווה, דיברנו על זה בטח פעם קודמת, שהמבול הוא לא סתם השמדה, הוא טהרה. הוא טהרה וטהרה, מתארים במקווה. זה היה קצת אכזרי, הרבה מתו כאילו מטביעה, מחנק. אבל אני שואל את השאלה, הרי הקדוש ברוך הוא יכול כמו, ואח אותך ואת עמך בדבר ברגע אחד, יכול להפיל את כולם בגרים מתים. אלא מה, צריך לשטוף, צריך לנקות, ראיתי פה איזה ביטוי בחסידות, להעביר את הזוהמה. העולם התלכלך. כולל הגימל טפחים של המחרשה. כן, נכון.
אפילו האדמה. האדמה, החלק העליון של האדמה, שהיא באה במגע עם האדם. ריסט. בעצם אפשר להגיד שהאדם זיהם פה. כמו שהיום, מה שמדברים על כל מיני דברים של... קלקל. האדם, תדע לך, יש לך יכולת לקלקל, זה חמור מאוד, אתה יכול להרוס את העולם. ואחרי זה כתוב שהחיות השחיתו גם, כן, בגלל האדם. בעקבות האדם, ככה זה נראה. טוב, אז יש לנו פה, זה השני של הפרשה, שיש לנו הבדלה בין זכר לנקבה, בין טהור לטמא, וזהו, נוח נכנס עם שלושת נשי בניו אל התיבה, והמבול מתחיל. והתיבה מתרוממת. התיבה מתרוממת, ו... תיבה מתרוממת מעל הארץ, ועד יש לנו 40 יום, איך זה הולך המבול? יש 40 יום, שזה 40 יום של גשם, והיא המבול 40 יום על הארץ, ואנחנו כבר בשלישי, ואז... 150. אחרי זה 150, לפי רשי זה 150 מלבד 40, נדמה לי שהרמב"ן אומר את זה אחרת, אבל ככה רשי מסביר, זה 40 ואחר כך 150, ובעצם ככה מתקדם מאוד במהלך השנה, אז... 15, יש כאן המון משחקים יפים במספרים. 15 עמה מלמעלה גבוה המים ויחוסו הערים. מעל הערים הכי גבוהים, עוד 15 עמה. כן, ויש לנו כאן 150, שזה כפולה של 15. ואז מעל הערים הגבוהים, התיבה הולכת, התיבה כאילו בעולם בפני עצמה. אז עדיין ההמשך של מידת הדין של החורבן הזה. יש לנו כאן חורבן שלם. אבל באמצע שלישי, אז פתאום מתחילה איזה רוח של זיכרונות, של רחמנים, נכון, אנחנו מביאים את זה בראש השנה בזיכרונות, וגם את נוח באהבה זכרת, ויזכור אלוקים את נוח, ואת כל החיה ואת כל הבמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח על הארץ, יש לנו איזה רוח תנחומים כזאת. רוגע, וישוקו המים. וישוקו המים, אז קודם כל זה נרגע, יש כאן איזה רחמנות שמתעוררת, דווקא אחרי שמידת הדין, הפורענות. מידת הדין מתעוררת, אז מגיעה מידת הרחמים, כמו מביאים, יש איזה וורד כזה, מה שנקרא, שאומרים שאחרי שבן אדם קורא לו שריפה, אחרי שריפה מתעשרים, בן אדם קרא לו איזה קטסטרופה, אז עכשיו דווקא כאשר מידת הדין היא פגעה בו כל כך קשה, אז אחר כך מתעורר יש... עליו רחמים. אז עכשיו מתעוררים רחמים רבים על נוח, ואז... מה שמעניין, והשוקו המים זה עוד לפני שנסגרו המעיינות, היה איזה רוגע... כן, בהתחלה הם היו... כאילו הנתונים לא השתנו, המשיך עדיין. במשך 150 ימים כתוב והגברו. גברו, קרא שאומר, גברו מעליהם. כאילו יש את זה... כי היה את המכה של 40 יום, שירד הגשם. כן. עוד המשיך 150 יום, כמו שאתה אומר, תסיסה כזאת. כן. ואז זה נרגע. העסק נרגע, קודם כל. ואחרי זה גם נסגרו המעיינות. רגע, ואז יש לנו עוד פעם 40 יום, והישובו המים, ותן החטיבה בחודש השביעי, ב-17 יום לחודש על הרי הררת. לפי רשי נדמה לי שזה בחודש סיוון, והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי, אחרי זה נראו ראשי הערים, רשי עושה פה את כל החשבון. כמה ירד כל יום, כן, כמה המפלס. והתיבה שקועה במים כך וכך, כמו עם הכינרת, מדויק כזה נכון, מפלס הכינרת, והיא מקץ 40 יום, עוד פעם 40, דרך אגב, 40 האלה, אז כתוב גם בספרים שמבול זה מם בול. בול זה חשבן. כן, בול זה חודש חשבן, הוא נקרא בתנך בול, לפני שהוא נקרא חשבן, ומם, זה 40 יום של המבול. אז מקץ 40 יום, עוד 40 יום, נוח פותח את החלון, יש לנו דרך אגב בטבע, יש לנו גם צוהר וגם חלון. צוהר תעשה לטבע, נחזור שנייה אחורה. וגם דלת. כן, דיברנו לפני כן על הטבע, מה שהבעל שם טוב אומר, שהטבע זה המילים של התורה והתפילה. זאת אומרת, אתה צריך להאיר אותם. אתה צריך להאיר שזה יהיה מואר, שאתה נכנס לתוך שלא יהיה חשוך שם. המילים, כן, אז תאיר את המילים. וגם הוא אומר שצוהר, זה תהפוך את הצירוף של האותיות, יכול לצאת לך צרה. זאת אומרת, איך אני, כאשר יש צרות, אז אומרים לך, תיכנס לתוך התפילה. תהפוך את זה לאור. ותהפוך את הצרה לצוהר. זאת אומרת, על ידי ההתעצמות, כאילו, בעניין הזה של התפילה, אתה יכול לשנות את הגזרה הזאת. טוב, ואז נוח בודק מה קורה פה, ויש לנו את העורב, יש לנו את היונה, היונה מצאה בו מנוח, נכון? היונה באה עם עלה של זית שהוא מבשר, מאז הפכו את זה לאיזה סמל. שלום. סמל השלום, עוד נדבר על השלום. וכן, איך רשי אומר, משהו כל כך יפה, שהיונה אומרת, עדיף לי, הרי נוח הכין לה הרבה אוכל בטבע, היה אוכל בטבע. וזית זה מר. וזית זה מר, ועלה זית.
אז היונה אומרת, יונה או יון, לפי רשי זה היה זכר דרך אגב. כן, טרף. כן, טרף. שהוא טרף. כן, רשי אומר שיונה בדרך כלל היא, השם הכללי הוא נקבה, אבל פה זה היה יון זכר. ואז אומר, עדיף לי שמזונותיי יהיו מרורים כזית בידיו של הקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים מידו של האדם. אז היונה, יש לנו כאן את העורב, שחזל אומרים שהעורב הזה הוא נשמר ל... ויצא הצוב השוב, עד יבושת המים מעל הארץ, פה יש לו איזה בעיה, איזה חשד, העורב פה הוא שחור, יש לנו שחור ולבן, העורב והיונה, העורב פה נראה דמות שלילית כזאת, ובמקומות אחרים, אז העורב הוא גם, דווקא יש בו משהו, עוזר. רואים שהוא גם חיובי. כן, העורבים, עד יבושת המים, יבושת אותיות תשבי, אותיהו, אליהו התשבי, שהעורבים חלקלו. מפרנסים אותו. גם יש עניין של פרנסה. טוב, אז יונה מצאה בו מנוח, ואנחנו עוברים לרביעי. הקדוש ברוך הוא אומר לנוח למור, צא מן התיבה. אתה ואשתך ובניך ונשבניך איתך, אופה, עכשיו חוזרים לחיי משפחה. כן. עכשיו יש עולם חדש. כתוב, חזל אומרים שנוח ראה עולם חדש. עולם שלפני ו... כן. אז היה פה פאוז, היה פה הפסקה ממש, וכמו שאמרנו במבול, נמצאים בתיבה, לא מקיימים, לא מולידים, לא מולידים, לא שום דבר, רק מקיימים את הקיים. זה פרישה כדי לחזור כן. אחר כך ולהחיל עולם עכשיו חדש. עכשיו צריך לחזור. ועכשיו עוד פעם חוזרת המצווה. יש לנו את המצווה של פרו ורבו, שנאמרה לאדם הראשון. ועוד פעם, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, ואתם פרו ורבו, שירצו בארץ, ורבו בה, צריך לחדש את המצווה הזאת. כי להגיד, מי אמר שהקדוש ברוך הוא רוצה? עד עכשיו היה גם כן? תקופה שאסור, עד עכשיו... לפעמים אנשים שואלים, יש איזה צרות לא עלינו, יש אנשים אומרים, לא, לא אולי חס ושלום, אין. לא נוליד, לא? אתה צריך לדעת, עכשיו הגיע הזמן לעסוק בפריאה ורבייה, ויצא מן התיבה, אתה ואשתך, ובניך ונשבניך, עכשיו חיי משפחה, וגם, רשי אומר, נדמה לי, גם בעלי חיים וגם בני האדם קיבלו עליהם על מנת להידבק במינם. רק במינם. באמת, עכשיו, מה קרה בפרשת בראשית? פרשת בראשית, הקדוש ברוך הוא אמר, אבל האדם כאילו לא קיים. האדם הראשון, על התחלה היה שם פספוס, בני האדם לא קיימו. ופה יש מחויבות, יש את המושג הזה של שיש לנו איש צדיק, שהוא, יש פה את המושג הזה עכשיו של ברית, נחרטת ברית, הקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם האנושות לקיים את העולם, והברית הזאת היא מחייבת אותנו. וזה המקור של שבע מצוות בני נוח. למשפחותיהם, אז מפה, מהמילה למשפחותיהם, כן, קיבלו להידבק, עליהם, נדבק נכון. רק בבני מינם. ידבק במשפחות, זאת אומרת, לכן זה משהו אוניברסלי. זה ש... כל אחד צריך להיות במשפחתו ובבני מינו וזכר עם נקבה. כל הדברים האלה הם אמורים להיות מוטבעים בנו. זה מה ש... זה הברית. זה הברית שנחרטה עם נוח. ברית זה המושג שמתחדש פה בפרשה. הקדוש ברוך אומר, עכשיו קיום העולם הוא עכשיו איתכם. עכשיו אתם, אני קוראת ברית. זה כאילו מהדורה הבאה עכשיו. כן, מהדורה שנייה, אחרי השבירה, כמו שיש לנו לוחות ראשונים ולוחות שניים, יש לנו תוהו ותיקון. בעצם כל מה שהיה בפרשת בראשית, זה נראה שזה כזה תוהו כזה. הכל נשטף ונאבד, 10 דורות מאדם ועד נוח, ואז יש לנו את דורו של נוח, ושנוח יוצא מהתיבה, עכשיו יש פה עוד משהו מאוד מאוד משמעותי. מה הוא עושה? ויהי ונוח מזבח להשם, וכתוב, והוא לוקח מהבמות הטהורות, ומעלה עולות במזבח. חזל אומרים שהמזבח של נוח הוא היה במקום המקדש, בהר המוריה, אומרים את זה גם על קין ואבל, אבל במיוחד נוח פה הוא בונה מזבח. על קין ואבל לא כתוב שהם בנו מזבח, נוח הוא בנאי. נכון. קין ואבל מקריבים. ואבל קין מפרי אדמה מנחה, ואבל הביא גם הוא. נכון שהקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן של אבל, אבל זה לא כמו הקורבן של קין, הקורבן של נוח. נוח כתוב, בירח השם את ריח הניחוח. לכן חז"ל אומרים שנוח נקרא על שם ניחוח. שני פירושים למה הוא נקרא נוח, או על שם בתנך התיבה, זאת אומרת המנוחה של התיבה, זה כאילו יותר ההצלה שלו, ופה ריח הניחוח זה גורם לקיום העולם. הייתי הסבר מאוד יפה. מה ההבדל בין הקורבן? היה לנו את הקורבן של קין, שהוא קורבן שלילי. שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותו. קין כאילו אומר, אני זורק משהו, כמו שמישהו אומר, אני צריך לשלם מיסים, אז אני שם וי, שלא ייחסו עליי, אז אני נותן משהו. לא. הבל הוא נותן את הדברים המשובחים, בכורות צנוע מחל והם. אבל, בסדר, הוא נותן את הדבר המשובח, אבל הוא לא נותן את הכל. נוח, הוא חש שכל החיים שלו עכשיו ניתנו לו במתנה מעת השם. אז הוא מעלה עולה, ויש לזה ריח ניחוח. ריח ניחוח זה נחת רוח.
נוצר פה איזה קשר מאוד מאוד פנימי בין האנושות. מכל הבמה התורה, מכל העוף התאור, נראה באמת שהוא רוצה... וזה גם לאחרי המבול. עכשיו הוא אומר, כן, אני מבין שכל הקיום שלנו הוא לגמרי תלוי בידך. זה שאני נותן את הקורבן, זה מבטא שכל הקיום שלי תלוי בך. אז אמנם זה עולה, זה לא שלמים, כתוב שנוח, בני נוח מקריבים רק עולות, זה גם הלכה, גם היום. שלמים. שגוי יכול להקריב קורבן, קורבן עולה בלבד, לא קורבן שלמים. נוכרי ששלח עולתו ממדינת הים. כן, כי עולה זה... זה מסירות נפש, למסור את הכל, להגיד הכל בידך. אבל זה לא אוכל בשולחן גבוה. כן, שלמים, זה שגם הבן אדם, להחזיק מה שנקרא שני הפכים, נושא הפכים. זה לא לגויים. אני נותן להשם ואני גם אוכל, זה כבר אי אפשר להחזיק. אז נוח הוא נקרא על שם הריח הניחוח, יש כאן ריח ניחוח, פתאום איזה, ויומר השם ליבו לא הוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם. הקדוש ברוך הוא נשבע, כמו שכתוב, מי נוח זאת לי אשר נשבעתי, לעבור מנוח עוד על הארץ, זה הברית על קיום העולם. הקדוש ברוך הוא מבטיח קיום העולם. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אז זה נכון שבגלל שהיצר לב האדם, גם, בגלל זה היה השחטה, המבול. אז זה גם הסיבה זה כאילו זה גם סיבה לכעס, פרשת בראשית הייתה סיבה לכעס, אבל פה, שמתעורר איזה רובד פנימי יותר, כמו שאתה רואה מישהו, בהתחלה אתה אומר, אתה רואה איזה ילד משתולל, מה זה, אני כועס עליו, ואחרי פתאום אתה מבין שיש פה איזה בעיה, אז רגע, לא, אני מרחם עליו. צריך לטפל בו. מאותה סיבה עצמה. כן, נהפך להיות משהו יותר פנימי, יש פה את העונות של העונות השנה, וגם שבע מצוות בני נוח הן רמוזות פה. כל האנושות יש לה שבע מצוות בני נוח. מה קורה בחמישי? חמישי? הקשת. ברית הקשת. הברית היא לא סתם ברית באוויר, ברית בלי כלום, אלא רואים אותה באוויר. רואים אותה בקשת. עכשיו, יש כמה הסברים. הרי הקשת זה תופעה טבעית, אנשים שואלים. שמתנגש, קרני השמש. כן, שבירת קרני השמש, בזה אתה יכול לראות את זה לא רק בעננים, אתה יכול לראות את זה גם במפל מים, או גם בממטרה. כן, בממטרה, אתה גם יכול לראות קשת. זה תופעה טבעית, תיקח מין שרה. אז או שהיה כאן שינוי הטבע, אפשרות אחת, אפשרות תופעה שני. תופעה שהתחילה אז, שהשם כן. חקק. או שנדמה לי שהמלבים אומר שלפני כן היה, הגשמים היו כל כך בעוצמה, לפני המבול, הכל היה בעוצמה, שהרי זה כמו שיש לך, אם יש לך שמיים מלאים עננים, אתה לא תראה קשת. קשת זה רק כאשר יש איזה רקות כזאת, שיש קצת אור, קצת משחק נכנסת. כזה של אור וזה. כאילו עכשיו, העוצמה, הכל, כל העוצמה של הבריאה, יותר מאוזן. היא יותר מאוזנת, לפירוש מאוד יפה. אבל אפשר גם לפרש, זו תופעה טבעית שהייתה קיימת לפני כן, אבל עכשיו היא מקבלת את משמעותה, את פרשנותה. אז יש עכשיו אות הקשת. אות הקשת, שהוא, בסדר, יש שאלה אם הקשת זה סימן טוב או לא טוב. הרי חז"ל אומרים שבזמן רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, לא נראתה הקשת. כל ימיו אשר היה, אות הקשת לא נהיה. כי, בסדר, כי לא היה אמור בכלל לבוא מבול. ולכן גם כתוב לא להסתכל יותר... כן, לא להסתכל בקשת. גם כתוב לא להסתכל בקשת יותר מדי, כי לדמות כבוד השם, כתוב בספר יחזקאל, כן, מראה דמות כבוד השם. אז יש בזה... יש בזה גם משהו כאילו נפלא. מה זה הקשת? הקשת זה משהו מפעים. מרהיב, הצבעים. אז כאילו הקדוש ברוך הוא מתגלה ואומר, אני פה, הכל בסדר. קדמות הקשת. כן, יש בזה כל מיני סימנים, גם אם זה כמו שיש קשת וחיצים. זה נשק. כן, הקשת היא נשק, וכאשר רוצים לעשות סימן של שלום, אז הופכים אותה, זה הקשת שהיא מופיעה הפוכה. לפני כן הקדוש ברוך הוא כאילו ירה חיצים. עלינו. בעולם, ועכשיו הוא הופך את הקשת, הקשת היא גם מגוונת, יש בה הרבה צבעים, יש כאלה שסופרים, אם אתה סופר שבע צבעים, אתה כמו שבע מצוות בני נוח, יש עכשיו, העולם הוא יפה. קשת זה גם בא להגיד ש... זה גם באמת קיורת גשם, הכל נקי וחדש. כן, זה משהו פתאום... והשמש יוצאת. משהו מדהים כזה, ובפנימיות, אז ככה, יש כאן את המושג הזה, שבעצם הטבע הוא מודה, הוא כאילו כופף את ראשו, הוא משתף פעולה עם הקשר הזה בין האדם להשם. כן, לא, גם עצם העובדה שזה בתוך תופעה טבעית דווקא, אז יש איזה, הטבע הוא, אני קורא איזה מפנים מתוך הספר עמודי השבעה, הטבע כנוע לאור האלוקי שמחיה אותו, עד שהוא משקף את הברית הקרותה בין שמיים לארץ. יש פה ברית בין שמיים לארץ, במילים אחרות. השמיים, מקודם השמיים השחיתו את הארץ, עכשיו יש איזה שלום. שולם. בין שמיים לארץ. טוב, אנחנו מגיעים לקראת הסיום, מתחיל הצאצאים של נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. היה לנו גם את הקטע עם הכרם והשתייה. קודם כל, והיו בני נוח היוצאים מן התיבה, שם חם ויפת, וחם הוא אבי כנען. זה קשור להמשך הסיפור. גם קשור לארץ כנען שתהיה בהמשך, שאנחנו מקבלים אותה. ואז יש לנו כאן סיפור של שחרות
בסופו של דבר, כאילו נוח, הסוף שלו הוא... בודד. כן, הוא בודד. ראיתי ששוב, הרב שטיינזלט מדבר על זה, קראתי בספר חיי עולם, שנוח הוא בסוף כאילו אישיות מאוד... טרגדית. כן, יש בזה משהו טרגי כזה. נכון. אין לו חברים, אין לו בני דודים. עכשיו, אף אחד לא יכול... מה אפשר להגיד עליו? הוא חי פתאום הבן אדם, נכנס לעולם, העולם ריק, והכל עליו. אז טוב, אז הולכים לטיפה המרה, לא ברור אם הוא ישתקר בכוונה, או שישתקר, או שהוא בטעות ישתקר, אז ראיתי שמדברים על זה. טוב, אבל הוא נוטע קרם. כן, לא נראה כך בטעות, למה הוא שתל את הקרם? דווקא לא תהנים. לא, ודאי הוא שתל קרם, השאלה אם הוא התכוון להשתקר. בכל מקרה, הוא השתקר, זה מזכיר קצת את התרדמה של אדם הראשון, ו... אז יש איזה נטייה לברוח, להשתקר זה לברוח, זה לאבד את הדעת, שזה מחלה, מחלה שלצערנו... תנו שחר לעובד. כן, עכשיו, הבעיה היא כאשר מתמכרים, לא כתוב שנוח התמכר, אבל פה, אם יש פה את השחרורת הראשונה, זה המקום לדבר על זה קצת. שהיום זה צרה צרורה. כן, צרה צרורה, אנשים מתמכרים. הם מאבדים את החירות ואת הדעת. אנשים מתמכרים לא רק לאלכוהול ולא רק לסמים, מתמכרים גם לפלאפונים ואינטרנט. אז כן, יש המסבירים המומחים שזה כבר, זה מנגנון כזה שמשפיע על המוח ממש. זה נוטל את החירות מהאדם. כן. זאת אומרת, מה זה נוטל? אפשר לעצור, אתה יודע, וצריך הרבה להתאמץ מי שכבר נכנס. כן. עכשיו, לפעמים יש לבן אדם דמיון שהוא משוחרר. כן, בסדר, הוא לוקח איזה טריפ, וזה... הוא משוחרר, אבל הוא מאבד את הדעת. והדעת... כתוב, כיוון שנתן כן. אדם עיניו בקוס, כל העולם דומה עליו כמישור. דומה עליו כמישור. זאת אומרת, גם נראה לו הכל סבבה. הכל סבבה. הכל סבבה, וזה הולך ביחד גם פה, בקשר לחוסר תניעות, כן. ונראה כבר אין כוח לאיסורים ולהגבלות, בוא תזרום ומתחיל כאילו לתשטש. חוזרים להתעורר הפגמים שבגללם הגיע המבול. כן, אז זה, אם אין, אז דעת, זה... אין דעת, אין אחריות, הבן אדם לא אחראי למעשיו. מה שאמרת גם על, זה נכון היום, גם על גרס וגם על עוד דברים שאדם... פיתוי, כאילו להיות משהו מאוד נפלא ונחמד, בעצם זה בריחה, ואז זה מטשטש את הגבולות, ומשלמים על זה, משלמים על זה אחרי זה בריבית נוראית. כן, חס ושלום. אז זה מה שקורה פה עם נוח, ואז יש פה את הסיפור עם איך מתמודדים עם, קודם כל, משהו שם, היה שם איזה חטא, משהו נורא, שעשה לו בנו הקטן, לא כתוב בפירוש מה הוא עשה לו. אשי מביא שני פירושים, סרס אותו, רבע אותו, איזה משהו ככה... נוגע לענייני עריות, ויש פה עניין של צניעות, כאן אנחנו... יש כאילו ברור בין הבנים של נוח. אז יש לנו את שם, את חם ואת יפת. אז בוא נגיד איזה מילה עליהם. שם, חם ויפת זה כאילו שלוש קומות, כמו שיש בטבע, שלוש קומות. אדם חיות. יש שלוש קומות של האנושות. חם זה משהו חם באמת, שזה... החמימות. שזה החמימות, שזה כמו, זה החלק התחתון באישיות שלנו. החלק הטבעי יותר. ויפת, זה היופי, זה החלק העליון, זה החלק, כמו השכל. חז"ל אומרים על הפסוק פה, יפיפותו של... יפת אלוקים ליפת וישכון באוהלי שם. יפיותו של יפת תהיה באוהלי שם, לכן זה נובע מזה הלכה, כן, שהתירו, לפחות בשלב מסוים, היה אפשר לכתוב ספרי קודש ביוונית. רק ביוונית. יוון, בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון. יוון זה כל חוכמת, כל תרבות המערב, כל החוכמה האנושית. עד היום. כן, זה מגיע מיוון. אז זה משהו, זה חוכמה. עכשיו, מעמדו של השכל, זה יפת. אז יפת הוא באמצע. פה יפת הולך ביחד עם שם. וזה טוב. הם ביחד מכסים. חם, כאשר חם הוא לבד. ויקח שם, ויפת לא ויקחו, אבל יפת מצטרף אליו. כן, אז כאשר חם הוא לבד זה בעיה. אז לכן הוא צריך להיות עבד, כאילו. זאת אומרת, יש לו תיקון. אבל התיקון שהוא יהיה משועבד... הוא עוד נמוך. הרבדים הנמוכים או האנשים שהם יותר חיים את החיים היצריים האלה, אז הם צריכים כל הזמן שליטה מלמעלה. גם כתוב שאצל האדם, כמו שיש, כתוב שאצל האדם יש שלושה רבדים, מוח, לב, כבד, למשל. כאילו, מוח, לב, כבד, ראשי תיבות מלך. שזה לפי הסדר, אז זה מלכוס. כן, אם הראש הוא שולט על היצע, על התאוות של הלב, וזה שולט על הדחפים הבהמיים, אז הכל בסדר, אבל אם אין שליטה, אז הכל מתהפך. אז שם... גם בזה, כמו שדיברנו שבת שעברה, יש בזה ממד של תיקון, באמת היו עבדים באפריקה וזה,
היום העולם קצת התבגר בהקשר הזה. הם כן לומדים לנהל את עצמה, והתקוממו, לא רוצים את עבדים כבר. כן. אולי כן נעשה איזה תיקון. נכון, נכון, אבל, ואף על פי כן, אני אומר בהסתייגות ובזהירות, אז נראה שיש אנשים שזה טוב להם, לא נקרא לזה עבדים. היום שומרים עבדים, אז ישר חושבים על עבדים, מתעמרות, על קושים שמתעמרים בהם. אתה שומע את הסיפורים, איך האירופאים הנאורים, והאמריקאים, כן, הצרפתים והאנגלים, וזה, איך הם התנהגו לעבדים, זה מחריד, ודאי. נכון, נכון. יחצו להם כמו תת אדם, ממש, כמו רכוש. לא כמו אז, שהתורה... כן, אבל עבד בתורה, בסך הכל אומר שיש לך, שיש מישהו מבוגר אחראי, זה נקרא. מי שאין לו, אין לו את הדעת לנהל את החירות של עצמו עם עצמו, כן, לפחות אז... תקופה הולך נהיה עבד. צריך לדעת שיש אנשים, או בשלב מסוים של הבן אדם, יכול להיות שיש אנשים שהם צריכים מישהו שיעזור להם. הם, כמו כל מיני אנשים שתקועים בכל מיני מקומות. תפקיד חינוכי. שיעזור להם. אז יש לנו את, עוד פעם את חם, את, מעליו יפת ומעליו שם. שם, זה מזכיר את שם השם כמובן, שם זה הקשר לאלוקות. יפת אלוקים ליפת, וישכון בו עולה שם. לכן השלשלת, השושלת של מנוח ועד אברהם, זה עובר דרך שם. מעניין שהם לוקחים, ויקח שם ויפת את הסמלה, וישימו על שכם שניהם. אז כן, דורשי רשומות אומרים שזה המקור לעיר, עיר שכם, עירו של יוסף הצדיק. יוסף זה מידת הצניעות, זה הוא מתקן את הברית. אז שמים על השכם ומתקנים, מכסים את הערווה. וגם הצורה של עיר שכם, זה שתי הכתפיים מסביב, הערווה על והגריזים. יש כתפיים, כן, אז אנחנו אוהבים לדרוש פה את הדרשות שקשורות לשכם, אבל שוב, זה גם מזכיר כמובן את כל מה שהיה בעקבות חטא אדם הראשון, שצריך לחסות, שיש איזה גילוי לא טוב, אלא ארטילאיות, משהו שמביש, מבייש, וצריך לחסות. והשיתוף פעולה חיובי של כל האומות, זה גם לעובדו שכם אחד. לעובדו שכם אחד. זה הייעוד הסופי. כמו שעושים שם ויפת, ובסוף גם חם, איך שהוא מצטרף אליהם. נכון, אז זה הסיפור הזה של השחרות והתיקון. ואז נוח מסתלק מהעולם, מאריך ימים מאוד, כן, 950 שנה. ועד יש לנו את הסיפור של תולדות בני נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. ובאמצע נכנס עוד סיפור, בואו נתמקד בו עכשיו, שזה דור הפלגה, דהיינו מגדל בבל. מעניין שהביטוי הזה דור, הוא מופיע, לא, אין הרבה... דור המבול. ביטוי, יש דור המבול. דור המדבר. או, יפה. יש לנו גם דור אנוש, האמת היא. יש, בפרשות שלנו יש דור אנוש, בלשון חזל, דור אנוש, דור המבול ודור הפלגה. בפרשת האזינו קראנו, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. פסוקים שמדברים בצורה מפורשת על פרשת נוח. בהנחל עליון גויים, הפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, זה הסיפור עכשיו של דור הפלגה. אז יש לנו דורות, יש דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה. ראיתי שזה כנגד קנאה ותאווה וכבוד. קנאה זה קשור לדור אנוש, הם עובדים עבודה זרה, קשור גם לקין, קנאה ותאווה זה המבול, התאווה הביאה למבול, וכבוד עכשיו זה דור, נעשה לנו שם. דור הפלגה. כן, וכמו שאמרת, יש גם דור, יש המושג הזה של דור המדבר. אז זה הרב גינזבורג מסביר שדור המבול, כאילו חוזרים השלושה דורות האלה, דור המבול, דור הפלגה, דור המדבר, גם חזל שמתייחסים במשנה, אלו שיש להם חלק לעולם הבא ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אז מדברים על הדורות האלה, דור כן. המבול, דור הפלגה, דור המדבר, דור המדבר הוא דור דעה, אז כאילו יש איזה, דור המבול זה חורבן, זה כמו החורבן, זה כמו השואה הנוראה, ודור הפלגה, עוד רגע נראה, הוא קצת מזכיר את התקופה שלנו. ודור המדבר, כמו שכתוב, שגם לקראת הגאולה העתידה וביאת המשיח, הנה אנוכי מפתה והוצאתי המדבר, כאילו, יוצאים למדבר, דווקא כאילו, במקום, כן, דווקא במקום טוב, לדעת את השם, ואז מגיע הגואל. בכל מקרה, אז מה החטא פה של דור הפלגה? למה קוראים להם דור הפלגה? קודם כל, כי משם נפלגה הארץ, וראש, מי שהיה מהשושלת של נוח, זה היה פלג. כי בימיו נפלגה הארץ, או שזה היה בסוף ימיו או בתחילת ימיו יש מחלוקת, אז מה החטא שלהם שואלים? הקדוש ברוך הוא אומר... מה הבעיה לבנות עיר? אבא נבנה על העיר, הוא מגדל, הוא עכשיו השמיים, נעשה לנו שם, איפה הבעיה? איפה הבעיה? אז רשי אומר, זה משהו כזה שהם רוצים להילחם בהשם, צריך להבין את זה. המפרשים האחרים אומרים שהם, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון כבר פרו ורבו, מילאו את הארץ וכבשוה. אתם צריכים, גם עכשיו אתם יוצאים מהתיבה, צא מהתיבה, הרי שרחנו לומר שמי שלא רוצה לצאת מהטבע נותנים לו מכות עד שהוא יצא, היצא.
צא מן התיבה, ועכשיו חוזר הציווי הזה של פרו ורבו ולמלות את הארץ, למלא, להתרבות גם. לא רק פרו, יש פרו ויש רבו. זה לא רק... לעשות פרי והרבה. והרבה, הרבה זה גם לתפוס הרבה מקום בארץ. חזל, יש איזה ביטוי כזה שאור החיים הקדוש אומר שיש שליש מהעולם הוא ים, שליש יישוב, שליש מדבר, אתה צריך... אז הוא אומר, איך בדיוק מחשבים את זה, מאוד מעניין, אבל אתה צריך לפרוץ, צריך שלא יש ממה. לא תוהו בראה לשבת יצרה. אתה רוצה לעשות את עצמך כאילו, כמו תיבת נוח כדי להתכנס. זה לא. אבל עכשיו זה ממש לא טוב, עכשיו הגיע הזמן להתפזר, אז קודם כל זה נגד הכוונה של הקדוש ברוך הוא. אתה עכשיו, כמובן המגדל הזה מאוד מזכיר את הגורדי שחקים שיש היום, וגם גם ביישובים, לצאת, כאילו, לשטחי סי, מה שאומרים היום. כן. לצאת, לצאת, לא, לא... כן, אז כאילו אתה יכול... יש חוות. עכשיו, אנחנו לא נגיד שכל בנייה לגובה היא שלילית, אבל הבעיה היא כמו שהיום, בדיוק פה בארצנו הקדושה, אז אנחנו רואים את הבעיה הזאת. כן, שמדמים לעצמם שבסדר, בואו נבנה לכולם רבה קומות בזה, בגוש דן, וזהו, ושלום על ישראל כביכול. ואז בסוף, שמשתולל לך בשטח, בגליל ובנגב, המרחבים קוראים לך, שצריך להעיף מהם את אויבי ישראל. יש לנו כאן את ארץ כנען, כמו שהזכרנו, כן, שיש כאן כתוב בכל הסיפור הזה, מבני חם, הכנענים הם מבני חם, כן, והיא כנען עבד למו. כן. לכן אנחנו מקבלים את ארץ כנען. בדיוק, היה הולך וכובש. כן, זה בהמשך, בפרשה הבאה. כן. אז יש לנו כאן בני חם, סליחה, על בני כנען, את כתוב, מהם גבולות הכנען? מהם גבולות כנען? כדי שנדע לאיפה הולכת להיות ארץ כנען, נכון? בו אחז דומה והמורה, מצידון, עד עזה, כולל עזה. כן. בו אחז דומה והמורה, כולל יריחו וכו'. נשוב לכל יישוב. כן, אז יש לנו כאן את המקום שצריך לתפוס אותו. אתה לא יכול... עכשיו, מה חזל אומרים עליהם? חזל אומרים שהיה בהם משהו טוב, שהיה להם את השלום. למה דור המבול נהנשו כל כך, והם לא נהנשו? הרי לכאורה הם אומרים משהו מאוד חמור, לפי רשי שהם אומרים, נלחם בהשם. אבל היה ביניהם שלום. גיבוש. כן, אז היה גיבוש, אז יש משהו טוב, אבל בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא כן מפלג אותם. כלומר שזה שלום, אבל זה שלום בעייתי. זה כמו, זה בדיוק כמו שהיום מה שנקרא דת השלום. כאילו אם תשאל, עכשיו הנה יש בחירות עכשיו, אז יש כאלה שאומרים, כאילו, מה הכי חשוב? עוד יש אנשים שיש להם דמיון שאפשר לעשות שלום עם ויתורים. לוותר לאויב, לוותר בשביל כן, השלום. כן, כן, זה דת השלום. כן, זה דת השלום, כמו שהכניסו אותה לנו בהסכמי אוסלו והארורים. כן, שזה הופך להיות הדבר העיקרי. עכשיו, שלום זה דבר, שלום זה דבר נפלא. שבת, הזכרנו שנוח הוא שבת, שבת שלום. שמו של הקדוש ברוך הוא שלום. אז פה זה קריקטורה של השלום. זה שלום עכשיו. בלי שם שמיים. קודם כל זה בלי שם שמיים. זה מה שהם אומרים. אנחנו נעשה לעצמנו חממה אנושית, חממה טכנולוגית, הכל, נעשה אחדות. נקבץ לפה את כל ה... אבל זה אחדות, צריך לשים לב, זה אחדות, שבסופו של דבר, זה כאילו אחדות אנושית, יש בזה משהו יפה, אבל אם אתה מוציא את הקדוש ברוך הוא מהתמונה, זה לא יחזיק מעמד. לא יעבוד. הקדוש ברוך הוא, זה לא יכול להחזיק מעמד. זה שלום בלי, נעשה לנו שם. במקום שם, במקום שם שמיים, נעשה לנו שם. כאילו נעשה אליל כזה של השלום. הכל מלאכותי כזה, סביבה מלאכותית, בינה מלאכותית, הכל מלאכותי. זהו, האינטרנט זה איזושהי התחברות אנושית במרשים, לא היה כזה דבר באנושות עד היום. הכפר הגלובלי, מה שנקרא, הופך את הכל למגדל אחד גדול. אז יש בזה יתרונות, גם ההמצאה של זה מראש הייתה בשביל הרפואה, כמובן, יש דברים טובים בשיתוף פעולה. אנחנו רוצים לקחת את זה יפת אלוקים ליפת וישכון בעול השם, שכל היופי וכל ההתפתחות הטכנולוגית הזאת... לעובדו שכם אחד. נכון, זה צריך להיות לעובדו שכם... לעובדו. לעובדו. אז כל השאלה, האם למעלה אתה שם את הקדוש ברוך הוא, או שלמעלה אתה שם את המגדל. או נעשה לנו שם. כן, אם זה נעשה לנו שם, ונבנה פה משהו אנושי, ולא צריך אותך הקדוש ברוך הוא, אומרים לאל סור ממנו. אז הם מתפזרים. אז אוי ואבוי, זה מתפזר. אז הם אומרים, שלום, שלום, ואין שלום. אני קורא פה משהו מתוך ספר מעיין גנים. השלום של הרשעים, המשמש תחליף לשלום אמת אלוקי, עליו נאמר שלום, שלום ואין שלום. מה זה שלום? כתוב, למה שלום, שלום? פעמיים. שלום, שלום ואין שלום. הכוונה שהם הופכים את השלום לערך עצמאי ומקודש. שלום, שלום. זה ערך עצמאי, בלי קשר למלך שהשלום שלו, בלי להבין שהשלמות והשלום האמיתי מגיע רק מהקדוש ברוך הוא. אז בסוף זה, כתוב שהמגדל הזה הוא כמו חיקוי המגדל והעיר, יש פה עיר ומגדל, זה חיקוי לירושלים,
ובית המקדש, שזה המקום של השלום. חיקוי כאילו לעומתי. כן, זה בשלילי, זה גם חיקוי לסולם יעקב, שראשו מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. בוא רק נסיים עם אברהם אבינו. 10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו. ומגיע בסוף הפרשה. היו מכעיסים ובאים. כל הדורות היו מכעיסים ובאים. וגם נוח עם כל זה שהוא צדיק, יש שם בעיות, עד שנולד, בהתחלה נקרא אברהם, נכון? ומגיע האור, אברהם התחיל להעיר, וטרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, ויש לנו אברהם ושרי, והעסק עכשיו מתחיל גם לקבל כיוון, כבר טרח לוקח אותם לכיוון ארץ ישראל, יש פה איזה, פתאום משהו מתחיל להתעורר. כן, עכשיו אברהם הוא על הרקע של מגדל בבל, הוא מורד, נמרוד שם, לפי חז"ל נמרוד הוא בונה המגדל, אברהם נמצא שם בהתחלה והוא יוצא מהם, והוא אומר לא, אני לא משתתף בסיפור הזה. אני לא קונה את זה. אני לא קונה את זה, אני לא משתתף דמיון. בדמיון הזה, שכאילו זה עכשיו מה שיעשה, ואתם פה על מזבח השלום הזה, יש לכם קורבנות השלום. יש שם קורבנות השלום, למה? כי כל מיני אנשים... מליבם. כן, הם בונים את המגדל. ומה קורה אם מישהו פתאום מקבל את חוטף את האבן בראש בטעות? לא משנה, תמשיך הלאה. כמו שהיום, אנחנו חוטפים אבנים בכבישים, לא משנה. זה קורבנות השלום. נמשיך לוותר. כן, נמשיך לוותר, נשאיר פה את האלו שהם יהיו אחראים על הביטחון. אברהם אבינו לא קונה את כל הסיפור הזה, הוא שובר את הפסלים, הוא שובר את המוסכמות האלה, הוא אומר, לא צריך מגדל ולא צריך שום דבר. אני פותח משהו חדש. טוב. זה יהיה לנו בעזרת השם לשבוע הבא. נתחיל... נגיע לאברהם אבינו. מתחילים להתלכלך, מתחילים לעבוד. לך לך. שבת שלום ובורך, חודש טוב לכולם. חזק וברוך. תודה ליהודה פרל המפיק, ליהושע ויזל, שעל העריכה הטכנית. אנחנו פה באולפן, הרב יוסי פלי ואני מנחם בן שחר. לפרקים אחרים של מדברים פרשה בקול היהודי ולשאר ההסקטים אפשר להזין אצלנו באתר של הקול היהודי וביישומוני ההסקטים, וגם בטלפון 079-917-9981. שאלות, הערות, מענות, הצעות, כתבו אלינו, מדברים שש, strudelgmail.com. ההסקט בחסות הקרן לנחלת עצמאות. הקרן מסייעת לארגונים שפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. אפשר לתמוך ולתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.